היי, אני לנה מיינארט, וזה בטח יום רגיל בהודו. כי באמת, מה יש יוצא דופן כאן? את מי אפשר להפתיע בקרב חיות במקולת? ומעניין על מה הם רבים? מי יהיה הראשון בתור? קיצור טוב שכשהיה לי בית קפה, אף פעם לא קרה לי כזה דבר. בעצם כן קרה. אבל עם בני אדם שהתנהגו בדיוק כמו החיות האלו. וזאת רכבת, בטח כמו שכבר הבנתם. וחבל שלא הייתי שם יחד עם האנשים האלה. כי זאת הזדמנות של רק פעם אחת בחיים לראות כזה דבר. עדר עזים עובר דרך הרכבת. וגם סתכלו על העזים האלו, הם כל כך סקרנים. מסתכלים על אנשים כאילו שואלים מה קורה פה. וזה בטח הסיוט של מי שהולך לעשות צלילה. כאילו באמת, מה יכול להיות יותר מלחיץ מ-100 כרישים שפתאום החליטו להקיף אתכם? ואגב, אני תמיד אומרת על זה שכרישים הם לא עוד כדי כך מסוכנים כמו שמראים לנו בסרטים. הם לא פסיכופטים שהורגים בן אדם מיד אחרי שהם ראו אותו. אבל הם כן סקרנים, ויש סיכוי לא קטן שכשהם יראו אתכם, הם כן יבואו להכיר אתכם. ואת ההיכרות הזאת אתם תזכרו לכל החיים. יואו, וזה שיטפונות בדרום אפריקה. אומייגאד, רק סתכלו. כל הבית שלכם הפך למפעל שוקולד. כי איך עוד אפשר לקרוא לנוזל הזה? זה נראה אשכרה כמו שוקולד מומס, שמכסה בשכבה אחידה את כל הבית שלכם. יואו, באמת מפחיד להתקל בזה. קיצור, טוב שאנחנו לא גרים בדרום אפריקה. תצפו בסרטון עד הסוף, כי מה שתראו יפתיע אתכם ברמות. באמת? אוקיי, אז בואו נראה מה הולך לקרות להם שם. אוקיי, מפילים את העץ ו... מי זה? איזה חמוד! מה עשית שם? יואו, באמת היה שווה לצפות בסרטון הזה עד הסוף. כי הסוף באמת הפתיע אותי, בדיוק כמו שהבטיחו לנו. ואיזה דביבון חמוד, ורק תדמיינו איזה לחץ עבר עליו. זה כמו רעידת אדמה שפתאום מפילה את הבית שלכם. וככה בעצם נולדים מיתוסים על חייזרים. כי ברצינות, על מה הייתם חושבים כשהייתם רואים את הדבר המעופף הזה במציאות? אומייגאד, מה קרה להם פה? סתכלו על הפושע הזה! איזה מבט, מה עשית? איך הוא קפץ לשם? איזה חתול גועל נפש! יואו, תקשיבו, הייתי נכנסת להיסטריה מטורפת אם הייתי רואה כזה דבר בבית שלי. רק תדמיינו, אתם חוזרים הביתה, פותחים את הדלת לחדר שלכם ורואים שהוא הרוס לגמרי על ידי איזה חתול משוגע שאתם אפילו לא מכירים אותו. זה פשוט פסיכי. וואו, תקשיבו, האנשים האלו נראים ממש כמו זיקוקים, הם כל כך צבעוניים ויש אותם כל כך הרבה באוויר. מעניין, יש עוד מישהו שקרא להם זיקוקים או שזאת ההמצאה שלי? ואגב, מי מכם כבר עשה צניחה? אני ממש רוצה לעשות אבל גם נורא מפחדת. ואני לא מפחדת מהגובה, אני מפחדת מהנחיתה. כי לך תדע, אולי אני אשבור רגליים או בכלל את עמוד השדרה, ממש כמו בסרטון הזה שעשיתי בערוץ הגיימינג שלי. וכן, מי שעוד לא יודע, פתחתי ערוץ גיימינג. אז מחכה לכם גם שם. תבואו, יהיה כיף. יואו, רק תסתכלו כמה יונים יש כאן. לא, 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 לא! איו! איו! זה נראה ממש כמו בסרט אימה. לא יודעת איך אתם, אבל אני די נגלת מיונים. במיוחד אם הן באות בכמויות כאלו. אגב, לרגע חשבתי שהן הולכות להפיל אותה. כי הן באות ממש כמו פגזים. וזה סרטון שאני צלמתי כשעשיתי גלישה בסנובורד. כן, אני לא משקרת. וזה בדיוק הטריקים שאני יודעת לעשות, כן. אתם מאמינים לי? טוב, על מי אני מנסה לעבוד פה? הטריק היחידי שאני יודעת זה לעמוד על סנובורד בלי לזוז. כי אם אני מתחילה לזוז, אני ישר נופלת. ומה קורה להם כאן? זה כדור משלג, אז... וואו! וואו! ורק תדמיינו שזה לא כדור משלג, אלא היד שלכם. או משהו שבטעות נפל לכם בין הגלילים האלו. באמת מפחיד. וזה לפי מה שידוע לי לא משהו יוצא דופן. כאילו באמת, לימאים שעובדים בצפון יש אטרקציה חינמית. והם גם יכולים לעשות אתגר, נסו לא ליפול מספינה לים תוך כדי הסופה. צור, באמת, אחלה אתגר, אולי יצלם לכם אותו מתישהו. רוב הסיכויים שלא, אבל לך תדע מה יהיה. תקשיבו, אני מפחדת אפילו להסתכל על המסך שלי עכשיו. זה מטורף! זה פשוט הזוי, הסתכלו הם כמעט בחלל! כאילו עוד קצת והם כבר היו נחשבים לחייזרים. ורק תסתכלו על כדור הארץ שלנו מלמעלה. איזה יופי, איזה מקום נפלא. והתמזל לנו לחיות עליו. זה חולדה? מה היא חופרת שם? מה היא עושה? מה? מה? היא פשוט הוציאה את הצפרדע הזאת משם והחליטה שעכשיו זה הבית שלה? ואיך הצפרדע לא הולכת איתה מכות? כאילו בא איזה חוצפן מגרש אותך מהבית, אז תראה לו מי האבא כאן.
וזה בעצם מדריך לאיך למצוא איזון בחיים. תקשיבו, זה בדיוק השיטה שלי. אבל מה אני יכולה להגיד? כמו שאתם רואים, זה עובד, ועוד איך. מה זה העץ הזה? יואו, הבנתי מה זה העץ הזה, Oh my God! זה אחד הדברים הכי מגעילים שראיתי אי פעם, זה בטח איפשהו באוסטרליה. יואו! ומה עושים עם העץ הזה? כאילו, שורפים אולי יחד עם הבית? יואו, זה פשוט עושה לי צמרמורת. אני לא יכולה להמשיך לראות את הסרטון הזה, אז עוברים הלאה. מה יש לך? למה אתה כזה בשוק? כאילו, לא שמת לב שאיזה דק נכנס לך בפה? איך הוא יצא משם? אבל תכלס אני מבינה אותו. גם אני כשננהלת על איזושהי מחשבה כביכול בורחת מהמציאות. ולא רואה ולא קולטת מה קורה מסביב. אז אתם רואים, אנחנו ממש דומים עם הדג הזה. אומייגאד, אומייגאד! וזאת קפיצת בנג'י הכי מפחידה והכי מסוכנת שראיתי אי פעם! וואו! ראיתם, הוא כמעט פגע בראש בגשר הזה. אתם יודעים שיש לכם שם כמה זבובים על המאפים? אל יודעים או לא יודעים, לא יודעים, מי לא יודע? איש לא שומע, הוא לא יודע שיש לו זבובים על מאפים. כן, אם אתה רואה טורנדו, פשוט תעמוד ותצלם אותו. זה כזה הגיוני, זה לא מסוכן בכלל. הוא לא מתקרב אליך. האמת, תכלס, נראה לי שהייתי עושה את אותו דבר. כי איך אפשר לא לצלם כזה דבר? אבל מיד אחרי זה הייתי בורחת. וזה איפה שבסין. מעניין, זה מסעדה? ומה הולך? אומייגאד! אומייגאד! ואם למטה היו עומדים אנשים? זה פשוט היה הורג אותם. זאת הסיבה למה אני לא הולכת לעבור לגור בסין. כן, ולא בגלל שאני לא מדברת סינית, וגם לא תכננתי ללמוד אותה, ובכלל אף פעם לא רציתי לעבור לגור בסין. לא, לא בגלל זה. מה הוא עושה? איפה זה? הוא הולך לשטוף את האוטו? תקשיבו, אחלה שיטה! 2 דקות והאוטו שלכם נקי כמו חדש. ולא צריך לעמוד בתור ולחכות שעתיים. באמת, ארתי מהר ומקורי. וזה בטח צולם בחיפה. איפה עוד יש כל כך הרבה חזירי בר שפשוט מסתובבים באמצע החיים? ויואו, כמה גורים יש לה! אומייגאד, איזה חמודים! לא מאמי, אל תקפוץ לשם! הם הלכו לאיבוד, איזה מסכנים! ואיפה האמא? למה היא לא חוזרת? למה היא לא מחכה להם? לא בסדר. נו באמת, ראיתם פעם דבר יותר חמוד מזה? ממה היא כל כך מופתעת? איזה כובע יפה, תקשיבו, זה הכובע הכי מקורי שראיתי. אבל רגע, זה חי? כאילו הליטה הזאת, לא הגדר. רואים שהוא מרגיש סבבה? כן, כן, הסתכלו, הגדרת הזאת היא גם חיה. היא מזיזה את הזנב שלה. מה אתה עושה? איך קפצת לשם? למה? למה חתולים תמיד עושים שטויות? באמת, אף פעם לא ראיתי חתול רגיל, רגוע, שלא משתולל. חתול משעמם כזה, אתם יודעים? למה הם כולם כאלה? יואו, איזה מסכן! אין מצב שהוא תופס אותו! אבל מעניין, איך זה ברח ממנו? ואתם יודעים מה לא יברח מכם? 2 הסרטונים האלו שאני ממש מוליצה לכם לצפות בהם. וגם להירשם לערוץ הגיימינג שלי. וניפגש איתכם בקרוב. ביי ביי!